יש נקרא איזה אינסטינקט להחזיק את הדלת. ענבל מחזיקה את החלון והבנות מתחת למיטה. פחד אלוהים, אתה לא מעז לפתוח לאף אחד. ברוכים הבאים לגבעת חנניה. הבן שלי נפל בקרב. מטפל בכיר במסוק לקח עליי אחריות, גם הוא שמר עליי בחיים. פתאום הגיעו 2 טנקים של הצבא, ובצד השני של הכביש מסקר ירה. זאת הנקודה האחרונה שאני רואה את איתן, הבן שלי. ואז הוא ראה את הפנים שלי, עשינו אחורה פנה והתחלנו באמת לרוץ לתוך השדה. אם שמענו יריות מצד ימין, אז פשוט רצנו לשמאל. אם שמענו יריות מצד שמאל, אז פשוט רצנו לימין. זה היה כמו איזה אייל שאריה רודף אחריו.